הכל התחיל כשדפנה כבר צברה מספיק ניסיון בתחום השטחנות, והייתה מוכנה להפקה של חייה. יונתי, מאמי, מה שלומך? הכל טוב. תקשיבי, יש לי מישהו שאני חושבת שמה זה יתאים לך, את בעניין? אני עוד לא מכירה את כל הפרטים, אבל אני יכולה לספר לך בכותרות. הוא בחור זהב, לומד כאן באוניברסיטה העברית, משפטים אם אני לא טועה. אני חושבת שהוא גם שחקן כדורסל, ממש חומר לחתונה. אז הפרויקט של דפנה יצא לדרך, ולא עבר זמן רב עד שהטלפון צלצל. ועבר זמן רב מאוד עד שהטלפון הותק. והחלטנו לצאת. אני הייתי הנהגת, מעשה אצילי שיזכר לדורות, ועבורו תיגבר ריבית דריבית של הסעות עתידיות. סוף סוף פגשנו את מה שמאחורי הכל. כמו כל זוג שרוצה להכיר טוב יותר, נסענו למקום הומה, רועש ואפוף עשן. וידענו שהמשך יבוא. ההחלטה לעבור לגור יחד הייתה מאוד טבעית, כאילו קרתה מעצמה. ולמדנו להכיר אחד את השנייה כמו שאפשר להכיר רק כשעוברים דירה. היו עוד הרבה התרחשויות ושינויים. לא כי זה נגמר. פשוט יצאנו לשאוף קצת אוויר מפויח ולבדוק מקרוב את בתי הקפה של רוטשילד. סצנת הבילויים הסוערת של תל אביב עשתה לנו חשק להתמסד. והנה אנחנו כאן. מי היה מאמין? תכלס? כולם. זה היה די צפוי, לא?